יום 2 מתוך 30 שאני סוגר את המינוס בעבודה ברמזורים, והיום הרווחתי בעקבות המלחמה עם איראן ביטלו לי הופעות של עשרות אלפי שקלים ונשארתי עם מינוס של 20,000 שקל. יצאתי לסגור אותו בעבודה במשרה מלאה ברמזורים. וואו, איזה יום עבר עליי. אחרי לילה של הזקות, קמתי בבוקר ובחוץ מבול, אבל לרגע לא התלבטתי אם לצאת למבצע. אתגר זה אתגר. תחנה ראשונה, דקטלון. קניתי מטריה, חלפס ומכנסיים נגד גשם. כשהגעתי דווקא התבהר, אבל הסתבר שתפסו את הצומת משני הצדדים. מהיכרות נחמדה עם הבן אדם, מהר מאוד זה הסלים לאיומים. אז עברתי לצד השני של הצומת. הבנתי שאין לי עתיד בתור מוכר טוטים. חזרתי לעשות עמידות ידיים, אבל גם אז אנשים היו מצוברחים מהמלחמה ובקושי פרגנו. על הדרך גם תפסה אותי הזקה. בסוף היום נסעתי לים כדי לסכם את היום, ופתאום זה קרה. הגעתי לפה בסוף היום לצוקי הרסוף, פגשתי פה איזה מישהו אחלה גבר מתן, הציע לי טוט, לא תאמינו. טעים. וואי, נראה אחלה טוטים, הרבה יותר מהטוטים שלי. איזה טוט, בוא נעשה לחיים. תודה המלך. וואו וואו וואו. בקיצור, עשיתי היום 434 שקלים חדשים. יום קשוח, אבל אני לא עומד לוותר. האם אני אצליח לסגור את המינוס, ומה יקרה לי בדרך? תעקבו כדי להתעדכן בהמשך.